Ah.
מרחב, יש לנו פה קודם כל שתי שגרירות, שגריר פולין, שגרירת פולין ושגרירת בית לחם. אמבסדור פולן, אמבסדור בית לחם. Welcome. It's an honor. Thank you. To have such a presence. וכולכם כמובן שבאתם והגעתם עד לכאן, ערב טוב. מרגישים טוב? כן. הכי חשוב שיהיה לכם נוח. כי אם לא, לא נהנה. ומה שיקרה פה הלילה, זה גם תלוי בנו, אבל גם תלוי בכם. ומה שלא יקרה הלילה, זה גם תלוי בנו וגם תלוי בכם. כולנו אחראים על העניינים האלה. We're all responsible. If you are courageous enough, if you can turn off your cell phone, you won't die, I promise you, for an hour and a half, 2 hours, maybe silent if you're not so courageous. ווואלה, לפעמים העתיד מתקיף אותנו, בעבר מתקיף אותנו, אבל אנחנו פה בהווה. אם ננסה להיות פה ביחד, יהיה טוב. Thank you.
חשק וחרם ומלחמה אשבור מן הארץ ואיש כפים לבטח קפלה וחראתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה ועם עוף השמיים ורמז האדמה וקשת וחרם ומלחמה אשבור מן הארץ וישקפים לבטח אשבור מן הארץ וישקפים לבטח השיר הבא זה מדיסק שנקרא The Human Project, הדיסק האחרון שלי והשיר הקודם זה היה מהטבע, יש לי פה דיסקים, האחרון איתי וזה תפילה שלפני התפילה אני בא לי לספר לכם איזה סיפור קצר שהיה לי את הכבוד הגדול לפגוש את הדלאי לאמה בדרמסלה ב-Private Audience, היינו אני והשותף הערבי שלי ב... סולחה בזמנו, איהאב ועוד שייח סופי מסנגל וצוות צילום ועברנו את כל העניינים של הסקיוריטי כי אז הדלאי לאמה עוד היה ראש ממשלת טיבט נכנסנו למשרד שלו, ישבנו בספה שלושתנו הרגשתי כמו פרודו הולך לגנדולף והכנו מתנות וכאילו שמן זית ממרר מאיפה שהסולחה הייתה ואז איזה מנדלה של שלוש נשים, אחת נוצריה, אחת יהודיה, אחת מוסלמית ציירו מנדלה, אברהם מנדלה ונתתי לו, אמר thank you, thank you ואז התלהבתי וקמתי, אמר לי thank you, sit down ואז היה לי איזה משפט אחד או פסגה אחת שהכנתי The greatest hits of Gabriel הדבר הכי טוב שהייתי יכול להגיד אמרתי בשלוש שורות אמר לי thank you, thank you ישבתי עבר לבן אדם הבא עכשיו מי שהביא אותנו לפגישה אמר לנו זה יקרה אולי עשר דקות זה יהיה אמרתי מה אנחנו נוסעים עד להודו חמישה ימים רק לעשר דקות עכשיו היה שעון ממש מולי שם מגיע הבחור הפלסטיני האב, השותף שלי, מדבר על הפרספקטיבה הסופית, הפלסטינית וזה, נגמר, אומר לו thank you, thank you, הסופי מדבר, אומר thank you, thank you, אני מסתכל לשעון, עברו עשר דקות, זהו, נגמר הפגישה, והדבר היחיד שהדלאי לאמה אמר זה thank you, sit down. אמרתי לו, לא, אי אפשר. עצמתי את העיניים, עד שיהיה ליום. La samacha, la samacha ye, achi elayo, ando macha, ando chaye, achi elayo, pa la rezon, pa la chaye, achi elayo. השיר היחיד שידעתי בטיבטית, שלמדתי בהודו מאיזה טיבטית, חמש שנים לפני, ואז הדלאי לאמה אומר למתרגם שלו, חולו, ואז המתרגם אומר, חולו, ואני אומר, I don't understand Tibetan, can you translate? And הוא אומר, he's asking who you are. ואז הם מספרים לו זה, מהזה, שלום, היה במקלאוד גנץ, והגענו לאיזה מפגש שלום בישראל, ואז הדלאי לאמה נפתח איזה סיפור שאיזה חוויה רוחנית שהיה לו בפורטוגל באיזה כנסייה של ליידי פאטימה משהו מדהים, נפתח לגמרי, ואז אני נפתחתי, ואז איהה, ושעה היה הפגישה למה אני מספר לכם את זה? כי השיר הבא, התפילה הבאה זה מנטרה במלא דתות זה גם יהודי, גם נוצרי, גם מוסלמי
גם בודהיסטי, גם הודי, גם טבע, ומי שלא מתאים לו מילים יכול ללללה, ומי שלא מתאים סאונד יכול בסיילנס. אבל זה נקרא Holy One, W-H-O-L-L-Y, One. Holy, משלם, משלום, אוקיי? וכולנו בתוך הפאזל הזה, כולנו יש לנו חלק, גם היהודים, גם המוסלמים, כל אחד בשפה שלו. אז יש הזדמנות עכשיו לשיר מנטרה מדת אחר או מדרך אחר, או לא, או לשיר רק בעברית, מה שאתם רוצים. הכל הולך פעמיים, אז יש הזדמנות לעשות קצת יוגה של הזהות, טיפה סנות הזהות כזה, stretch identity. ונשמע קצת את האוד, קבלו את האוד, כפיים לאוד, מגיע לאוד כפיים, ולאייה מאחורי האוד. Holy Father, Holy Son, Holy
במקום כפיים, תעשו ככה, כמו זה אתמול. מה תגלו, מי שהיה אתמול? אז ככה. ואז תשימו, put one left hand below your belly button, right hand on your heart. And be nice to yourself. תהיו נחמדים לעצמכם לשנייה. אולי פעם ראשונה שעשיתם את זה היום. אני לא אספר לאף אחד שעשיתם את זה, אל תדאגו. זה אפליקציה חדשה, זה נקרא iTouch. זה חינם. אוקיי, ולפני שניבה יביא את השירה שלנו, נעשה עוד שיר אחד לבינתיים. שיר מארגנטינה. שיר שהוא מאוד מפורסם בדרום אמריקה. It's a very famous song in South America. גדי, אתה יכול לתרגם לשגרירות פה? ככה שאני אדבר בעברית? תודה. אני ארגיש הרבה יותר נוח. Yeah, there is anybody else who doesn't understand Hebrew? Come here. Could you come here to Gadi? He's translating, if anybody needs. יופי. זה שיר שהקלטנו אותו עם זמרת איראנית. ביחד, אז היא שרה בפרסית, אני שר בעברית, ספרדית, אנגלית. ותכף תבינו את המילים, כי אני גם שר אותם בעברית. Yeah.
cansado está el que tiene que marchar a vivir una cultura diferente. Solo les pido a Dios que la guerra, no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte. שומרים המון מלאכים בלב צעד.
מתרגמת שירים. הכי אני אוהבת לתרגם מספרדית. פעם אין לי תשובה למה. אז את השיר הבא תרגמתי, אני אשאיר אותו גם בספרדית וגם בעברית. זה שיר שנכתב על ידי קומפוזיטור פרומני שנקרא קיקה פינטו. פינטו זה שם קצת מרוקאי, לא? לא כל כך פרומני. התחלתי לכתוב שירים לא כל כך מזמן, ומאז אני כל הזמן כותבת ומתרגמת. בשבילי זה כבוד גדול להיות פה ערב מוזיקאים המופלאים האלה. אני מאוד מרגישה שזה... אוקיי, אז במקום לדבר, נשיר. לא, דווקא ספר לנו. ספר להם? מה אני חושב, מה אתם רוצים לדעת? איפה את רוקדת למשל? כבר הרבה זמן לא רוקדתי, אבל... כשאני רוקדת, אני רוקדת במקצבי הלב. בשבילי... וואו, אני כל כך מתרגשת, אני בדרך כלל דברנית די גדולה, אין לי בעיה לדבר, אבל הערב אני איכשהו חסרת מילים. דברי עם אמיר, דברי. אז... אתה רוצה שאני נגע? אוקיי. יש לי נגע מוצר המשובח, הוא פיתר אותי מהצורך. שיר תודה לאימא טבע. רוני, אתה לא רוצה לקרוא לי קודם? לא? לא רוצה? איך אתה נגן על התופים? Thank you.
שיר תודה לאמא הטבע על הרום שבטח היה על היופי והשפע והכל לאבותיי על הלב שמפעם לי ועל כל חלומותיי על השמש שזורחת בכל בוקר שיר גם, למה? כי זה גם שיר שתרגמתי מספרדית, אני אשאיר בית אחד בספרדית רק בשביל הרספקט והמקור, ואחר כך אנחנו נשאיר אותו בעברית, ואז יש מין חזרתיות כזאת, שרים שתי שורות, ואז אתם יכולים גם לשיר, כי אתם כבר תכירו את המילים. גם השיר הזה של קיקה פינטו. Oh,
מזלות ונרקיסים ומליבי ציפור יפת כנפיים עפה על החופשי ומליבי ציפור יפת כנפיים שנמצא בארץ, שגר באוסטרליה, שקוראים לו אמיר פייס, שיר שלו, אומנם השיבה, In the End of Days, לא יכל לבוא היום, כמעט הגיע, ובסוף לא יכל לבוא. אוהב אותו מאוד, ויש לנו שתי דיסקים ביחד, מרכבה והטבע. World will never change. Clouds are hiding sun. Night is on the run till it turns around. All will pass away. Nature of all things. What is born today surely dies someday. Now it's time to pray. Om Namah Shivaya. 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 Change dances in the straws just to leave a room for the new to bloom. Pray before it's gone. Listen to the wind carrying away moments of a day, secrets of a
away, what is left to stay? Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Yeah.
life in ever-changing gates, waving over being, being lovering, hollow and complete. השיר הבא נקרא Human, וזה שיר שכתבתי ונמצא ב-Human Project. טוב, יש פה כיוון הגיטרה, אז תכוונו את הלב שנייה. זה הזמן שהעתיד מתקיף אותנו והעבר מתקיף אותנו. אז השיר הזה נולד, Human נולד באיזה חלום, בעצם החזון הזה של הסולחה שהתחלתי באינתיפאדה השנייה. I'm going to say this in English maybe. Unless, Gadi, you're okay translating? I'm okay. So, I'll say it in English because this song is in Spanish and in English. And when I had this vision of what will happen in Jerusalem, this was what came to mind. And in the dream I had, Bob Marley, Nusrat Fateh Ali Khan, and Mother Teresa were in Jerusalem. Thich Nhat Hanh and the Dalai Lama also. Messi, Pelé, and Maradona also protecting, because football players, I don't know if you know, but in the Mundial, in the final, during the war of Gaza, there wasn't one shot during the game. It started in the break, in the middle, and in the end, and before it started. But when the final was being played, there was no shooting. So maybe the football players can be our protectors. We can use the last ritual of humankind, the Mundial, as a kind of protection for Jerusalem. Anyway, that was a dream, but then it became a song, and we're gonna sing it. I don't know, Yar left us for a moment, so should we sing it without Yar? Yes. Yar, are you here still? Okay, gone. Gone with the wind, Yar Semel. אתה בא? אתה רוצה לנגן איתנו או שאתה עסוק? אפשר? בוא. יאר סמל, קבלו אותו עם חולצה מגואטמלה. מקסיקו, סליחה, קצת, על יד. אוקיי, אני צריך לעמוד בשביל זה, סליחה, אבל זה הגיע הזמן. עכשיו כן, ניבה, מקפיצים קצת ומעבירים מילוך. חשוב. We need to do this. איך אתם? הכל בסדר? נרדמים בספות? Sleeping in the sofas? Are you okay, guys? The VIP seats? You can sleep, it's okay. You can listen sleeping as well. Too many cables. We're all connected, yeah? We're all connected. Okay. Ready, Freddy? Yeah. Yeah. Always. Yeah. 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 מופלאים שבאו מיער, שאני לא זוכר, הרבה. אוקיי. אני אגיד, מיכל רוזן, ונמדור סמל, הכי פעם. אולי תראו מגינות הבאה להגיד תודה לפלא, לעמיחי ולאמיר, ליובל,
יש פה כל כך הרבה אנשים שנותנים את הנשמה שלהם פה, זה בית של נשמה, פה לומדים אהבה. תודה רבה לפלא. הפזמון מגיע מישעיהו הנביא. בית תפילתי, בית תפילה יקרא לכל העמים. And our temple shall be for all peoples to him. For all peoples like you and me. That's El Quds, Jerusalem. Yeah.
You? Me. And me. ניבה, תורף. אנחנו, אני רק חייב להגיד את האמת, אני פגשתי את ניבה אתמול. פעם ראשונה. בחיים. בחיים. וכיף לפגוש אותך. אבל יש לנו שדכן מצוין. יאללה שדכן. שדכן. אם רוצים עוד שידוכים אחרי ה... אם אתם צריכים שידוכים, אז הוא ממש טוב לזה. אז אני יודע שמעתי המון המון המון, ויאר הביא את הרעיון הזה שזה טוב לעשות הופעה ביחד. אז חבר'ה שנפגשנו אתמול, שרנו פעם ראשונה ביחד. השיר הזה שאני אשיר לכם עכשיו, זה שיר שכתבתי. יש לפעמים תקופות בחיים שמאוד מאתגרות. ואני חושבת שבן אדם צריך לנסח לעצמו, לפחות בתקופות האלה, מה הדרך שלו בחיים. כלומר, במה הוא מאמין. זה טוב פעם בחיים לפחות לעשות את זה. כאילו, להגיד, this is me, זהו. אז השיר הזה הוא כזה. יש בשיר הזה גם אפשר להצטרף. ותתמוך בי כשאבוא, היא יפה בעיניי.
נשאיר אותו בספרדית ואחר כך בעברית. Thank you.
It was written from Tel Aviv to Lahore, Pakistan, Hindustan and Pakistan. Actually, this is Pakistan, Urdu. And the guy who wrote it with me, actually didn't write it, but the music who sang with me in Urdu is the son of the tabla player of Nusrat Fateh Ali Khan, the one from The Dream, remember in Jerusalem? I met him in Sinai with a group of Californians. And he was playing the tabla, and I started singing this song, which was taught to me by an Iranian brother in Turkey. And I started singing, and he said, wow, this is a song from our family, Nusrat, Fateh Ali Khan. And he started singing the original, and I put some words in Hebrew, and he responded to me. And we wrote this song, going from Tel Aviv to Lahore, and from Lahore to Tel Aviv, sending files across enemy lines. So, Shir Melibi. I see there's a change of crews. New people arrived, old people leaving. Good moment for changing inside whatever needs to be changed. Someone to be the rabbit or a millimeter.
Yeah.
מפחד. איי, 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 yeah.
של קפה ושירד תותים ושירד אורז ושכל הילדים לא יסבלו בשביל שכולם יהיה להם אוכל. שיר מפנמה. יש כאלה שבאים, יש כאלה שהולכים, יש כאלה שנשארים. אנחנו מהנשארים. אז שיר, אתם מכירים אותו, מי שמכיר, מכיר, מוזמן לשיר, פעם אחת בספרדית. נכנסו כל הקהל, סגרו את הדלתות, אז הוא עלה על הבמה, כולם מוחאים כפיים. סבבה. מכוון, תתרתה, 20 דקות, מסיים לכוון. סטנדינג אוביישן, כולם עומדים. True story. Como soy, te pido bendiciones.
respondí. Cuando vengo no más vengo, no más vengo. Gran Espíritu abraza lo que vengo. A entregar mi corazón, corazón que es lo único que tengo. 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 El agua magdola cavati. Oh, yeah.
Let's finish together what we started. Don't leave us alone, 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 alone. You are never alone. You should never be alone. Don't leave us alone, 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 alone. Everybody is eating. Okay, whoever ate and wants to dance, what to do? Que turma esa, que turma boa, cuidado mozo con balanzo da canoa. Esa, que turma esa, que turma boa. One, two, three, four. One, two, one, two. Valeu!
זה הולך ככה, זה אבי ססום שהתחילה פה בפלא לפני 800 אלף שנה. זה הולך ככה. פרה פרה פה פה פרה פרה פה פה פרה פרה פה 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 פרה פרה פה פה פרה פרה פה פסטר פרה פרה פה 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 יש אחד, נכון? אין לה, לה, לה.
השיבה שלו, שבעה ימים, שם נולד השיר הזה, רק שתדעו איפה זה בא, השיבה של אבא שלו. ג'אי יוטל, השיר היחיד בחיים שהוא כתב בעברית, the only song ג'אי יוטל wrote in Hebrew, it was, she came to Amirim, to Kabbalat Shabbat in my house, we were all the guys of Sheva there also, and many, all the tribe then, all Jama, and he was crying, and crying, and crying, and we were just singing like every Friday night, and Jet said, Jai, why are you crying? He said, I didn't know you can do Bhakti in Hebrew. I always thought it was only possible in Sanskrit. And his name is Zion something, okay? He's Jewish. A good Jewish boy doing Hindu music like most of the big teachers, the Buddhist teachers in the States as well. That's is his name. Zion Uttal. No, not Uttal either. Ah. Anyway, so that's how he went to Tzfat with Gilron and Moshe Genish and when he, and I think Amir and when he, and they brought this talion, copper talion with the words of the priestly blessing. And he was practicing. He said, Gabriel, how do you say? Yevarchecha. And 6 months later, he sent us the song, the most beautiful Birkat HaKohanim ever. So here it is. So please come. It's not an audience. It's us together blessing each other. And I'm going to come here without the mic, because now we are all together. So this is the blessing for all of us. I want to thank Yar Semel. And all the sound minim and sound women and all the people inside of you that made you be here in this moment alive and singing and dancing and hugging. And may we take out of this moment something which is precious and it's always there. It's the moment where we feel the holy inner temple, the holy of holies, the great priest of ourselves inside. It's a little youth, it's virgin. It was never corrupted. There is a tiny spot of life inside us that is like that. May we listen and sing and pray for our protection with this part of ourselves. Amen. Oh.
בלי שישמע הקול שלנו, בלי קול. Open the mouth. For the bones, לעצמות שלנו, בלי קול, רק לפתוח את הפה כאילו שרים, בלי צליל. אדוני עוז לעמיו ייתן, אדוני יברך את עמיו בסלם. דול ג'לאלי וול אקרם. Thank you so much. עיד אל פיטר שמח. Happy moon. Happy life. Happy hat. Happy eyes. Happy microphone. Happy Gadi. Hello Gadi. Thank you so much for coming. If anybody wants my CD, I have it here. And that's it. Thank you so much. Thank you.